טוב, אז קודם כל רציתי להגיד שברוך השם, אני חושב שאתם הולכים להגיע לנקודה שעוד אף פעם לא נחשפתם אליה בחיים, שיש פתרון בעצם לאפטות ופצעים לבנים בפה. אני סבלתי מזה עד גיל 22, עד שהגעתי למטפל שחשף בפניי את הפתרון לבעיה הזאת. היום אני מטפל בעצמי, ואני רוצה להגיד לכם שיש לזה פתרון, לא רק פתרון, פשוט פתרון כל כך מהיר וכל כך פשוט. הטיפול שאני נותן בעיקרון הוא כרוך בתקופה של בין 3 ל8 ימים, ואתם תשכחו מהאפטות לתקופה של חודשים רבים, יכול להיות גם שנים רבות. אם תרצו לקבל המלצות, אז יש את זה באתר שלי. אפשר ליצור איתי קשר גם בטלפון, אני אשלח לכם בוואטסאפ את הממליצים. עשרות רבות של ממליצים, זה פשוט מדהים. חבל להוציא כסף על משחות שכל משחה עולה 70, 80 ו100 שקל. זה פשוט דבר שלא נגמר. טיפול אחד, כמו שצריך, איזון של בדיקות הדם והמערכות הדם כמו שצריך, תוך 5-6 ימים אתם תראו את העדויות, לא יהיה לכם פשוט אפטות, בעזרת השם. הטיפול פחות מתאים לאנשים שסובלים ממחסור באנזים הפול, מה שנקרא GCPD, G6PD, אז אצלם התהליך הוא הרבה יותר ארוך, אני אומר את זה מראש, אבל בהחלט שאל תחכו רגע אחד, תתקשרו ואני אוכל לעזור לכם בעזרת השם, כמו שעזרתי לרבות ורבים בשנים האחרונות, בעזרת השם. כל טוב ובשורות טובות.